Shalom et ברוכים הבאים למסלול פרסומות למתקדמים, pub pour les confirmer avec Guy Charet. Shalom Guy. Shalom Eli. מה שלומך? בסדר גמור, כיף להיות כאן. תודה רבה, ברוך הבא. תודה, ברוך הנמצא. אנחנו מאוד מאוד שמחים לקבל אותך באולפן הזה. כיף לי להיות פה. ואתה תהיה המורה שלנו לכל המסלול הנהדר הזה. אתה יכול בבקשה להציג את עצמך, כי אני יודע שבין השאר יש לך הסקט פודקאסט, שיש לו הצלחה גדולה. אז יש לי, כן, הסקט פודקאסט שקוראים לו Streetwise Hebrew, הוא באנגלית ובעברית. זה פודקאסט שמלמד עברית דרך החיים. כן. כל פרק הוא בין 10 דקות, קצרצ'יק. ובכל פעם אני מדבר על שורש, על רעיון, אבל אני מסביר אותו דרך שירים, קטעים מהטלוויזיה, מהרדיו, וגם דברים שקשה להגדיר, תרבות פופ, תרבות עכשווית מודרנית של ישראל, ודרך זה אני נכנס לדקדוק, לבניינים, לכל מה שצריך, ותוך 10 דקות יש לך את הקפסולה הזאת שאתה מקבל על שפה ותרבות ישראלית. הפודקאסטים שלך מאוד קצרים, הם מאוד מאוד מעניינים, זה יותר מיועד לדוברי השפה האנגלית, אבל זה אנגלית מאוד פשוטה, אז גם בתור צרפתים, אפשר, זה מאוד נגיש לצרפתים. נכון, כי במיוחד כי כל פרק אני מקליט פעמיים, פעם אחת באנגלית ופעם אחת בעברית. נכון. אז בעצם אתם יכולים לשמוע באנגלית, אולי לא להבין הכל, לשמוע בעברית, לא להבין הכל, לחזור לאנגלית, להבין יותר, לחזור לעברית, הבנתי, ואז יש לכם יחד עולם שלם. Bon, en tout cas, franchement, allez sur ce podcast, Streetwise Hebrew, ça s'affiche à l'écran. Vous allez adorer, et surtout avec la voix à col chez Guy Charet. C'est un grand plaisir, parce que vous avez en plus l'accent israélien parfait. C'est vraiment super pour écouter. On apprend une langue aussi beaucoup en écoutant, donc allez-y, précipitez-vous. Pour l'heure, et Guy, tu me demandes קצת צרפתית, נכון? כן. אבל אתה לא תדבר איתנו צרפתית, אנחנו לא צריכים, כי אנחנו רוצים להתקדם בעברית דרך פרסומות ישראליות. אתה יכול בבקשה להציג לנו את המסלול הזה. אז בעצם פרסומות פונות לקהל הישראלי, פונות לבן אדם הישראלי הרגיל, ומזמינות אותו לקנות דברים, לנסוע, לעשות כל מיני פעילויות. עברית רגילה, נורמלית, עם קודים תרבותיים שכל ישראלי מבין. אם אתם מצליחים להבין את הפרסומת, אז אתם מקבלים כמה דברים ביחד, גם את העברית, גם את הדקדוק, גם אוצר מילים, אבל גם כל מיני דברים קטנים, ואנחנו נראה שיש גם תנועות גוף, ויש כל מיני מילים שהם לא ממש מילים. כל הדבר הזה נותן לנו בעצם חבילה שלמה של שפה ותרבות. יש גם דברים שאין לנו קטגוריות בשבילם, ושפשוט צריך לדעת ולהסתכל עליהם בצורה כולית. נכון. צריך לציין שבחרת את כל הפרסומות שאנחנו נלמד עליהן לאורך כל המסלול הזה. וממש בחרת לנו פרסומות מאוד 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 מצחיקות. אני חושב שהומור, הומור הוא דרך ללמוד שפה. נכון. אם אנחנו צוחקים, זה כבר נוגע לנו בנפש. ואם זה נוגע לנו בנפש, אנחנו תוך כדי זה גם לומדים, נכון. בדלת האחורית. לישראלים יש הרבה הומור, ואנחנו נגלה את זה לכל אורך המסלול הזה, אז בואו נתחיל. בואו נתחיל. מיד.